מל ברדלי שוב מחזיר את ירושלים, 2 נקודות שלו, רק 2 הפרש. דקה 40 לסיום הערכה. זה שנגזר עלינו, 3 רבעים כל שבוע לאכול הרבה קש כדי לקבל זהב. קיצ'ן מרחוק ל3. משום מה, דרוקר העביר את הקבוצה שלו האזורית. בשלב הזה שהשחקנים של ראשון לא יכולים לעבור שחקן בכדרור. בן דוד בחל שילוב. מל ברדלי. בדיוק על ההרכב הזה היא לחצה והשיגה כדור. בדיוק על ההרכב הזה באומן חזר. כן. אבל היא לא לוחצת. באומן שם על הספסל. מושכל מהחינוך הזה, ככה קצת מדבר איתו. אנחנו לחצי דקה האחרונה, קיצ'ן עם התקפה ארוכה. הולך אותה עכשיו. הנה באומן כבר מבקש חילוף כדי לחזור. קיצ'ן מרחוק, גומר עניין. ראשון תנצח במשחק הזה. 6 הפרש לזכותה, 18 שניות אחרונות. נעימי, 14. ברדלי, ראשון תידהר לא לעשות עבירה. חסימה נקייה, לא מסמן אסטרון עבירה. עבירה שטותית, אפי משתולל שם ואומר לא יכול להיות שזו עבירה. כן, אבל זה גמור. דרווין קיצ'ן, חיכינו לו כל המשחק. הגיע בשתי הזריקות האחרונות. עוד פעם, בעיניי ההחלטה של המשחק הייתה ששרון העביר את ירושלים פתאום לאזורית. אחרי שהוא חזר באישית, קיצ'ן תפר את השלשה בהתקפה שאחרי, וירושלים לא חזרה לאותה אינטנסיביות של הגנה מאז. מול כמה אתה יכול לצחוט את הלימון הזה של יותר מהקו. הנה מגיעה העבירה, עוצרת את השעון על 9.4. האיש ראשון בדיוק רצתה. ברדלי, עבירה חמישית. קיצ'ן 10 מנקודה. ירושלים חוזרת למאבק על המיקום בין 6 הראשונות. אשדוד אחרי המשחק של היום ב-9-9, ירושלים ב-10-9, אשדוד מארחת את הבקעה במשחק הדחוי. שובר השוויון הוא לטובת ירושלים, אבל שום דבר לא סגור. קיצ'ן is on fire. ראינו כאן האוהדים בכתום את השלט. 69-64, ראשון תיתן לזמן לעבור. 2 שניות אחרונות, שנייה, סטרוברי, מחטיא, זהו, ראשון לציון מנצחת את הפועל ירושלים בקרב חשוב שמוכרע רק בתום הערכה. 69-64, קוטעת 2 הפסדים שהיו לה. בצד השני ירושלים